רבותיי, תדעו לכם, כל בעלי האתרים והאינטרסנטים האלה למיניהם מונעים בסך הכל מרייטינג וכסף. והם לא דואגים לבריאות שלנו, הם דואגים לרייטינג שלהם, ולכן הם מציגים לנו את הדברים הכי הכי מזעזעים. הוא נרצח, הוא חטף, הוא שיקר, הוא רימה. אני לא מדבר על הלשון הרע שיש שם ועל הביטול תורה הגדול שיש שם. פשוט זה לא בריא לכם. ולכן אני רוצה לקרוא שאלה ששלחה אלינו אחת הגולשות. הרבה פעמים אני סובלת מחרדות, אני מנסה להסתיר את זה. אני לא רוצה שהמשפחה שלי תראה את החולשות שלי כדי לא לפגוע בה. איך אני יכולה להתמודד עם לחץ ומתח נפשי? אני כל הזמן בלחץ ומתח, אני רווקה בת 28. אז קודם כל, הטיפ הראשון שאני מציע אותו לכולם, זה קודם כל לשמוע מוזיקה רגועה, רבותיי. מחקר שפורסם לפני המון המון שנים, מצא שתלמידים בגילי 8 עד 11, אמנם זה לא הגיל שלך, אבל זה רק מראה לנו ככה כמה מוזיקה יכולה מאוד מאוד להשפיע ולהועיל. תלמידים בגילי 8 עד 11 שלמדו בשיעורי מוזיקה, פיתחו עם הזמן יכולות ראייה משוכללות יותר ומנת משכל גבוהה יותר בהשוואה לאלה שלא השתתפו בשיעורי מוזיקה. אז אם יש לכם ילדים, קודם כל תתנו להם ללמוד לימוד של שפה חדשה, לימוד של כלי נגינה, אפילו גיטרה, אורגן, פסנתר, whatever, מאוד מאוד מועיל לפיתוח התחום הקוגנטיבי, להרגעה של מצב הרוח. ואם זה מועיל לילדים קטנים, זה גם מועיל לבוגרים. אף פעם לא מאוחר ללמוד. באופן כללי אני תמיד אומר שתמיד תמיד טוב ללמוד. אני באופן אישי תמיד אוהב ללמוד, לכן אף על פי שאני עוסק בלימוד של משנה, של גמרא, של הלכות, אתם רואים שאני גם לומד כל מיני דברים שקשורים לבריאות. למה? כי זה לא חשוב רק ללמוד תורה, חשוב נפש בריאה בגוף בריא, ואני רוצה שהתלמידים שלי או שומעי לקחנו ידעו לעשות איזון בין לימוד התורה, ושילוב נכון נקרא לזה, בין לימוד תורה לבין שמירה על הבריאות, לבין ללמוד איך לדאוג שיש שלום בית אמיתי. מה זה אישה, מה זה גבר, מה עם תכונות הנפש של האישה, תכונות הנפש של הגבר. כשאדם לומד ומסדר את הדברים בצורה מאוזנת, אז יהיה לו איזון בכל מכל כל. אז מוזיקה, מוזיקה טובה, תשמעי מוזיקה טובה, זה מאוד מאוד יעזור. דבר נוסף, תעשי לך לוז מסודר, כן? אנשים שאין להם לוז מסודר, אז הם כל הזמן בחרדה. יו, ומה עכשיו? ומה אני אעשה? ואיך אני אספיק? הוא קופץ מעניין לעניין, מנושא לנושא, ופתאום יש לו איזו עבודה שהוא עובד מהבית, אז פתאום הוא עושה את העבודה, ופתאום הוא עם אשתו, פתאום הוא מוציא את הילדים, פתאום הוא עושה איזה דבר שחשוב לו לעשות, ואז פתאום חוזר לעבודה, אז אין לו סדר, אז הוא כל הזמן במרדפים. תדעו לכם, אדם שהוא לא מסודר, אישה שהיא לא מסודרת, זה רק מוסיף להם לחץ. זה לא תורם שום דבר למערכת הנפשית הרגשית שלהם. וחשוב שנהיה בריאים, נפש בריאה בגוף בריא, חשוב שנרגיש רגועים. איך אני ארגיש רגוע? יש לי לוז מסודר. אני כיועץ נישואים אומר לכם, רוב הזוגות שמגיעים אליי, אני עושה להם מערכת מסודרת, לוז מסודר, זה פותר להם 80% מהבעיות של שלום בית. למה? כל בעיות התקשורת שלהם, זה ויכוחים סתמים, אם היה להם לוז מסודר, והם יודעים מה עכשיו עושים ומה עכשיו... תמיד יש בלטם, נכון? תמיד יש דברים שלא מתוכננים, אבל ברגע שיש לנו את השלד מובנה, הכל מסתדר. גם ביום שישי. כל אחד שידע מה התפקיד שלו, מה הוא עושה לכבוד שבת קודש, מאוד מאוד מועיל. אז טיפ ראשון שנתתי לך זה מוזיקה טובה, להרגיע את הנפש. טיפ שני, סדר.